את האורח שלי היום הכרתי רגע לפני שהכרתי אותו. אבא שלו הגיע אליי עם סינגל, פעם היו באים, אתם יודעים, לתחנות רדיו עם סינגלים. אמר לי, שלום, קוראים לי אבנר, לבן שלי קוראים הראל סקעת, תכיר, תשמע. הראל סקעת, האורח שלנו כאן מיד. שלום הראל. אהלן. אבא שלך פשוט גייס אותך בהתחלה לטובת המוזיקה המזרחית. ככה אני הבנתי באיזושהי נקודה. מה זה גייס? אני הייתי שם לגמרי, הייתי... זה מוזיקה ששרתי, זה מוזיקה שאהבתי לשמוע. כן, ויש לנו, עכשיו נזכרת, יש לנו המון נקודות השקה לי ולך. אז אני מחפש ואני לא מוצא. פעם היה לי את הסינגל הזה, כי כשאני... מאוד דחוף זה. כשאני מדבר על סינגל, אז אולי הרבה צעירים לא מבינים למה אני מתכוון, כי היום הכל צורכים... הפלסטיקה. כן, היה פלסטיק עם דיסק בתוכו, תמונה שלך, אם אני לא טועה, לגמרי ג'קט של חליפה, כנהוג אצל אחינו הזמרים. שיער אחורה. שיער אחורה, עניבה אפילו. נכון. וזה בעצם היה הסינגל הראשון שלך עוד לפני הכל. אני הייתי תלמיד בבית צבי, וכמעט לא ראיתי את המשפחה, כי זה היה לימודים מאוד אינטנסיביים. ואני זוכר שאבא שלי התקשר אליי, אמר לי, מצאנו שיר עם איזה כותב מאוד מאוד טוב, רק תבוא ותקליט. ואמרתי לו, אבא, רגע, אני בלימודים כרגע, אני גם לא יודע כאילו אם אני רוצה, מה אני רוצה עדיין שנייה, הייתי בן 20. כן, אבל זה מאוד חשוב שתמשיך במוזיקה, הוא נורא נבהל מזה שהלכתי ללמוד משחק. אז הוא הלך, הפיק את זה, לקח תמונה מהבר מצווה של אח שלי. ואני זוכר שראיתי זה, אמרתי לו, אני כאילו, לא ידעתי מה להגיד לו, כי מצד אחד מאוד הערכתי את זה שהוא כל כך משקיע וכל כך מאמין, מצד שני, זה באמת היה נראה, אבל היום בדיעבד, זה... אז כאילו, אבא שלך רצה לראות אותך בתוך הז'אנר הזה, נכון? זאת אומרת, בתוך הז'אנר הים תיכוני, אם אני מבין נכון, ואני זוכר, נגיד, מפגש שלנו לפני שנה וחצי, באת לשישי שמח עם נסרין, וכששרת נשבע, והקולות של פיראוס, אבא שלך ישב בצד והתמוגג. אני בבר מצווה שלי שרתי את הקולות של פיראוס, שרתי את ראיה, עבדתי במסעדת מלצרים מזמרים, שרתי שם אמיר בניון, ו... שרתי מזרחית, שמעתי, שריף, שרית חדד, בבית, בחדר. מאוד אוהב מוזיקה ים תיכונית. גדלתי בבית הכנסת התימני בשיכון המזרח, בכפר סבא. זה כאילו, זה נשמע כאילו, אני מספר איזשהו סיפור של בן אדם אחר. נכון. כי אני מאוד, מה שנקרא, הולבנתי, מה שנקרא. אבל לא, מצאתי את המקומות שלי, ועד היום אני בתוך המוזיקה שלי מתחיל... אני חושב שאמרת איזשהו מושג שלא שמעתי אותו, לעולם הולבנתי. כן. אבל אני חושב שבסופו של יום גם ידעת, אנחנו כבר מגיעים אולי כמעט לפה, לעכשיו, אבל ידעת איפשהו פתאום למצוא את התפר הזה באמצע. שרת תימנית, קצת מחווה לאופרה חזה. כן. שעשית, זאת אומרת, פתאום יש איזה רגע כזה שזה נדלק לחזור אחורה. זה לא נדלק, זה חוזר. תשמע, השורשים שלך והמקום שבו גדלת ומה שאתה אוהב, אי אפשר לברוח מזה. כאילו, אם ישב פה איתי לוי, שאני מת עליו, תמיד שאנחנו נפגשים, אנחנו מתחילים לעשות את זה, כמו שהתימנים שרים. מנחגנה, כן. מנחגנה. זה משהו שהוא הוא השורש שלך, לא ברמה שאתה מחויב לשמור עליו, אתה רוצה לשמור עליו, זה מזכיר לי את הילדות שלי. הולבנתי, זה כאילו היה פעם כמו בדיחה כזאת, אבל אני זוכר שישבו איתי אנשים מהמוזיקה ודיברנו, ופה אמרו לי, אתה לבן. אמרתי, מה זה לבן? באור אני פשוט לא שזוף, חורף. אמרו לי, לא, אתה לבן, אתה לא תימני עיראקי כמו שהיינו מצפים. והלכתי ובחנתי את הדבר הזה, באמת, אני לא מגזים, הלכתי ובחנתי. אבל התחלת, בוא נגיד, אני חושב, את הקריירה הבימתית, עזוב רגע את בית צבי, כאילו הקריירה הטלוויזיונית ובמוזיקה, ובעצם הפעם הראשונה הייתה בריאליטי, היה ריאליטי שהוא היה הריאליטי הראשון של מוזיקה לדעתי בארץ. כוכב נולד הראשון. כוכב נולד הראשון, זה שודר אז בערוץ בריזה ב-YES, דידי חברי הטוב הנחה אותו. אני פגשתי אותך שם, כשופט. כן. דידי היה מחליף כל שבוע שופטים. נכון. ואתם הייתם מתמודדים, עכשיו אתה, באותה תוכנית המלך הבא, אתה היית, נינה טייב הייתה, שירי הייתה. שירי לא, מירי מסיקה הייתה, אם אני לא טועה, דודו אהרון. דודו אהרון, ניר מהפרויקט של רביבו, זכה בתוכנית באחת העונות. יאה, נכון. ובעצם באתם לשם, א', כאילו הייתה פלטפורמה כנראה, אבל באת לשם על לבוא ולסלסל. נכון. מה שרת? באתי על תקן הזמר שישיר את שירי אמיר בניון. כל זמר הדביקו זמר אחר מהז'אנר.
כן, תשמע, המערכת היחסים שלי עם המוזיקה המזרחית היא הים תיכונית, השורשית היא כל הזמן... אני עדיין מה זה מחפש את זה? אני עדיין מחפש את השילוב הנכון, כי אני גדלתי מזרח ומערב בבית שלי, כי מצד אחד הייתי במלך הבא ושמעתי את המוזיקה שדיברנו וגדלתי ושרתי את זה, מצד שני הלכתי לבית צבי ונחשפתי שוב למשוררים, לבתוך של ילד טבת ויאי רוזנבלום, ומשם מיד יצאתי לכוכב. אז אני כאילו לא השלמתי את את ההשכלה המוזיקלית שלי, מה שנקרא ברמה של אוקיי, מה אני אוהב מכל הדברים שקיבלתי בחיים. ואני ממש מרגיש שזה קורה עכשיו, בשנים האחרונות. בוא נשאר רגע במלך הבא לעוד שנייה. בעצם, אני מדבר על שמות שכולכם באמת, אחרי זה מצאתם את הדרך לכוכב. ואתה בעצם, לאן אתה מכוון את עצמך באותם שנים? אתה מבין כאילו, מבחינה מוזיקלית לאן אתה רוצה להגיע? אתה מבין משהו או שאתה רוצה רגע את הרגע הזה ולזכות בתחרות? אני חושב שכולנו חיפשנו במה לשיר בה, כי לא היה היום, לא היה אז כמו שיש לך היום רשת ואתר משלך או תוכניות טלוויזיה כמו כוכב, פקטור, אין, היה, לא היה כלום בעצם. לא היה כלום, המלך הבא בעצם היה הראשון. להיות אומן צעיר היה קצת יותר קשה מהיום. כן, היה פסטיבלי זמר אז. והמוזיקה הישראלית היא כאילו, הייתה שייכת יותר לרוק התל אביבי, וכל מה שקרה אחרת, זה היה בתחנות מרכזיות או בשטח. ופתאום הגיעה הבמה הזאת. לא כל כך בכלל התעסקת כרגע אם זה ים תיכוני, לא ים תיכוני, אני לפחות, כי אני, כשאומרים לי את השיר אמיר בניון, אני ברור, אני שומע אמיר בניון, מה זאת אומרת השיר? אז לא כל כך שמחתי קודם כל על זה שיש לי במה להופיע בה. מי זכה בעונה שלכם? רפאל מרילה. רפאל מרילה שגם היה אחר כך בכוכב נולד. והגיע גם לגמר של כוכב. אני מאוד נהניתי אז. בסופו של דבר אתה מסיים שם את ההרפתקה, מגיע לבית צבי, גם את בית צבי לא ממש סיימת. זאת אומרת, החלטת באיזושהי נקודה שזה לא בשבילך. בית צבי זה באיזושהי נקודה החלטתי אחרי שפגשתי את דורון מדלי. דורון מדלי היה מנהל מתמודדים שם, והוא שלח לי הודעה שדי שינתה לי את החיים, כי הלכתי לאודישן בכוכב גם, דחפו אותי לשם, עברתי ולא ידעתי מה לעשות, כי הייתי סטודנט בבית צבי, אבל לא התחברתי לבית צביעיות המוזיקלית. כי כשאתה מגיע לבית ספר למשחק, יש מין שטנץ כזה של זמרים שלפיהם, לפיו אתה עובד. ואני זוכר שכשסיפרתי לחברים שלי, המוזיקאים שאני הולך ללמוד, שהם אמרו לי, רק אל תשתנה בתור זמר. ואמרתי להם, מה פתאום? מי ישנה אותי בתור זמר? והיה איזה רגע שהרגשתי שאנחנו מתחילים לשיר, כמו מחזמר כזה, וזה לא התאים לי לגמרי, לא, אני לא באתי ללמוד לשיר, באתי ללמוד לשחק. והלכתי לכוכב, ודורון כתב לי את ההודעה ששינתה את חיי. הוא אמר לי, אתה לעולם לא תגשים את החלום שלך, או לעולם לא תקבל מבית צבי מה שאתה תקבל מהכוכב הזה. הגעת לכוכב לעונה השנייה, כשזה לא פשוט. כי העונה הראשונה הייתה עונת בום עם נינט ועם שירי, ואז בעצם אני תמיד חושב שלפעמים הבעיה הכי גדולה של סדרה או של תוכנית זה העונה השנייה שלה. כמו אלבום השני. ואז בעונה השנייה כבר כולם... היו על הכוכב, כן. כמובן, זוכרים את אותך ואת אריאל ואת כל הדרך ואת כל מה שמסביב. אני אגב זוכר את הגמר בניצנים, כי ממש לפני הייתי שם עם כמה זמרים לעשות חימום. נכון. אני זוכר את הגמר המטורף הזה שהיה לכם בניצנים. שם תהיה... בעצם קרה כוכב נולד. שם נהיה כוכב נולד כמו שהוא עד היום בעצם. נכון, לצאת החוצה עם הגמר. כן. ואני חושב שאתה יודע, בסופו של דבר, אני זוכר אולי גם את האכזבה הגדולה שלך, כי היה כל הזמן את הדיבור הזה, אתה והראל, אתה והראל, ובסוף קיבלת פרס מסבא. כן, קיבלתי את הפרס החשוב ביותר, שהוא האוטו. כן, סבא שלי לקח את זה מאוד מאוד קשה. גם בגלל שזה היה מאכזב. אז גם אפילו חמלים בכל מקום. כן, זה היה מטורף. זה היה כמו בחירות לנשיאות קצת, כי זה גם איזה עיר זוכה עכשיו. כן, הביאו את שידור עם ראש העיר. ראש העיר ישב במרכז העיר, בכיכר העיר, איפה שאני הפכתי בתור ילד עם סבא שלי, שידור חי לניצנים, וזה... וסבא שלי, שהוא גם ככה היה איש קצת דרמטי, לקח את זה מאוד קשה, והוא אמר לי, אתה מבחינתי, הפסדת רק רכב. אז אני קונה לך רכב,
הפתיע אותי ו... וקנה לך רכב מתנה, זה היה הפרס. כן. התאכזבת? אנשים לא מאמינים לי שאני... זה לא שלא התאכזבתי. כל אחד רוצה, הוא מגיע לפרויקט, הוא רוצה לסיים במקום הראשון. אבל הבנתי לאן הדבר הזה הולך, הבנתי מה הצלחתי להשיג כבר תוך כדי התוכנית, הבנתי שאת את החותמת שלי הראיתי. הראיתי מי אני, ומה שעניין אותי תכלס מההתחלה זה לצאת החוצה ולהתחיל לעבוד, ולהתחיל לעשות מוזיקה. היום בדיעבד אני מבין שגם צדקתי, כשהבנתי באותו רגע שגם הסירו ממני איזה עול, שראיתי על נינט, של הזוכה של העונה. זה היה כמו לזכות במלכת היופי, שיש לך עכשיו שנה שאתה הולך לעשות שלום עולמי. כן. ופתאום הרגשתי שסבבה, לא זכינו, הרגשתי שירד לי משהו מהלב, אבל נפתח משהו חדש, אמרתי, לי יש עכשיו את הזמן ואת הפריבילגיה ללכת לעשות מוזיקה. מבינים את זה דרך אגב, כי תשמע, אני חושב שתוכניות ריאליטי יש בהן, זה סוג של חרב פיפיות. נכון. בשלב מסוים אתה בפסגת העולם, ויום אחרי זה כשזהו, כבר מתחילים לחפש את הכוכב הבא, אתה פתאום בצד, או אתה יודע, בדיוק כמו שאתה אומר, על מלכת יופי. כן. ואז הבנת שאתה כבר מתחיל לעשות קריירה במקום הזה? כן. כן, כי היינו הראשונים, ואי אפשר היה להתעלם מזה. זה היה, אתה יודע, מעונה לעונה, זה טיפה, אתה יודע, היה חזק יותר, פחות. אנשים עדיין יצאים ונהיים כוכבים ענקים, אבל הראשוניות הזאת הביאה איזושהי מחויבות מהקהל שאני לא יודע אם קיימת היום. אז כשיצאנו החוצה, ידעתי שהאהבה הזאת שקיבלתי במיוחד עם כל המהפך הזה וזה, זה משהו שאלה אנשים שאוהבים אותי, והם לא סתם התאכזבו, הם אוהבים את מה שאני עושה, ואולי הם יהיו קהל שלי גם יום אחד, וזה גם מה שקרה. מה הרגע שבאמת התחלת להזיז את עצמך מהמקום הזה וללכת למקום שלך? בשנייה שירדתי מהבמה של הגמר בניצנים, שיניתי פאזה, כי סיימתי. היית ילד אבל, אתה יודע, זה לא פשוט ישר לשנות פאזה. אבל הייתי ילד שמגיל 6 עושה את זה. אז אני מניח שאתה יודע, יש אחת השאלות שהייתי שואל בתור שופט בכוכב הבא, ממתי היית שר? עכשיו, זה לא שמישהו שמתחיל לשיר בגיל 18 הוא לא יכול להיות זמר, ממש לא. אבל כשאתה עושה את זה מגיל 6, אתה חווה את העליות והירידות, אפילו בווליומים קטנים יותר, את האכזבות, את הזה, אתה מתפתח, אתה הולך ולומד ופה ושם, ושהגעתי לזה כבר, הגעתי אחרי 15 שנה כביכול של ניסיון, אתה מבין? אז די הייתי מאוד מפוקס למה אני רוצה להשיג. אני חושב שאם עוקבים אחרי כל החיים שלך, באיזושהי דרך כזאת או אחרת, אני חושב שהנקודה המאוד מאוד משמעותית אצלך זה נקודת היציאה מהארון. אני חושב שאני זוכר את זה כאיזשהו משהו ש... אתה יודע, הייתי כל כך גאה בך. אני חושב שכל אחד מאיתנו הולך עם סודות בחיים, ולא קל. וגם אני הלכתי בתקופה מסוימת עם סודות, שכל מיני דברים שניסיתי להחביא בעבר, וזה משהו שמאוד מאוד הקל עליך, אני חושב גם מבחינת המוזיקה פתאום. כן. יש, בהמשך למה שדיברנו גם מקודם, המסע הזה בחיים שאתה... חוזר ליסודות שלך ולמקורות שלך, מוזיקלית ואישית, זה חלק מאוד מאוד גדול להתחבר לעצמך. ברגע שאתה לא מחובר לעצמך וברגע שאתה חי חיים שהם לא ב-100% שלך, אתה לא יכול להיות גם לאורך זמן אומן שמביא את המוזיקה באמת. ואני חושב שהיציאה מהארון חיברה אותי עוד יותר לעצמי. אני לא בן אדם שאוהב להסתובב עם סודות, אני לא בן אדם שמסתיר שום דבר, אני גאה בכל מה שיש לי, וזה השפיע עליי גם מאוד מוזיקלית. אגב, בהתחלה זה השפיע עליי מוזיקלית טיפה, מסתכל על כל מיני דברים שעשיתי, ואני לא מצטער עליהם, אבל אני כאילו מבין היום את שהיה לי מרד כזה קצת. מרד שלא היה לי שהייתי... מה, נגד עצמך כאילו? כן, פתאום אני קולט תמונות שלי עם גלח ובלונד בצד, ושזה היה יפה ונחמד. ובמוזיקה הלכתי ועשיתי, עניין אותי, הלכתי ועשיתי אלבום עם רן שם טוב. שיותר כאילו... בואי. אז אתה עושה את הסיבובים האלה, אתה קורא לך דברים בחיים שמאוד מאוד השפיעים, היציאה מהארון מאוד מאוד השפיעה, כאילו יצאתי לחופשי והייתי כמו מין ילד כזה ש... כן. אני רגע רוצה להשלים את כל הדברים. אני חושב, תקן אותי אם אני טועה, שלפעמים העניין הזה, ברגע שעוברים אותו,
ברגע שעשית את האקט והיציאה מהארון, וקמת היום למחרת בבוקר וראית שהשמש עדיין תלויה באותו מקום, והכל זה, ואז פתאום יש לך איזו הנחת רווחה, ככה אני מרגיש לפי מה שאתה אומר. לגמרי. כי אני מניח שפתאום אתה אומר, רגע, איך הקהל שלי יקבל את זה? או איך, אתה יודע, מי ששמע אותך עם שירים כאלה רומנטיים כמו את בהתחלה, נכון? זה משהו שעבר לך בראש? ברור. עבר לי ועבר ל... לסוכן שלי, שהוא לא אסף דרעי, אלא אבנר סקאט. הוא אחד הדברים שהוא אמר כל הזמן, אני תוהה. הוא לא אמר, אני מפחד. הוא אמר, אני תוהה, מה זה יעשה? מעניין מה זה יעשה. זה אנשים מאוד אוהבים אותך, בחורות מאוד אוהבות אותך. אני מקווה שזה לא כאילו, הם לא יאבדו בזה עניין, כי אתה לא תהיה... ואתה יודע מה? זה קרה, זה הפך להיות הפוך. באיזושהי צורה מאוד מאוד מעניינת, אני חושב שאנחנו, העולם הזה משתנה כל הזמן. אם אנחנו נשאר עם הדפוסים שהיו שייכים לסבים ולסבתות שלנו, שבכלל באו, אתה יודע, מעיראק ומתימן, ולימדו אותם שם משהו, אם אנחנו נמשיך עם אותם הדפוסים, אנחנו לא נגיע לשום מקום. אבל בכל זאת באת מהמקום הזה. זאת אומרת, באת ממקום כזה שאני לא יודע עד כמה הדעות היו, באותה מידה, נגיד דעות שהיו לא ממש מקבלות ואוהדות לעניין. אני בטוח שזה משהו שעבר לך בראש, איך יקבלו את זה המשפחה, איך הם... נכון, אבל יש משהו בסופו של דבר בהחלטה שאתה עושה, שאתה לא יכול לברוח ממנה, שזה אתה. אף אחד לא יכול להגיד לך מה להיות, ואף אחד, אתה גם לא יכול לחיות את חייך כדי שמישהו אחר יהיה מרוצה. אתה מבין? אז כאילו, יש בזה מין משהו כזה שלא יכול, הוא פשוט לא יכול... אי אפשר להדחיק אותו, אי אפשר להסתיר אותו. היום לפחות. שאתה מדבר על אבא, על אבניר. הוא היה הראשון שדיברת איתו לפני? לא נראה לי שאפילו דיברתי, לא הייתה לי איזו שיחה כזאת. אבא שלי הוא איש מאוד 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 חכם. פה, לא רק פה. אינטואיטיבי. ואינטואיטיבי מאוד, ואתה מכיר אותו עוד מההתחלה. הוא מפוקס על משהו, הוא ילך וישיג אותו, יש משהו בשקט שלו שהוא כאילו, מים שקטים, חודרים עמוק. זהו. הוא מאוד היה גאה בי בסוף. אתה יודע, עוברים איזה משהו, כן? עוברים, קורה פה איזה עניין שצריך להתמודד איתו. אבל בעיקר מתמודדים עם הסביבה, לא באמת. אז זה מה שאני שואל, אתה יודע, הרי מסביב, המסביב בסופו של דבר שלך, אני חושב פחות התמודד עם זה. הוא התמודד עם זה, הוא כאילו בא ואמר לך, הרי מדברים איתי, שואלים אותי. הוא אמר לי אחרי כמה זמן שהוא גילה כמה אנשים אוהבים אותי. הוא אמר לי, ידעתי שאוהבים אותך, ידעתי, לא, עוד מכוכב נולד, זה עוד היה כאילו ממש כמה שנים אחרי, אבל לא ידעתי שכל כך אוהבים אותך, והוא גם... הוא כאילו לא, אני לא יודע אם הוא שם לב שהוא אמר את זה, אבל הוא אמר, לא חשבתי שיאהבו אותך ככה אחרי שתעשה את זה. כאילו, זה מה שעבר לו בראש, אתה יודע, זה מאוד הגיוני, הוא רואה את זה בצורה מאוד פשוטה. זה הראל שלפני והראל של אחרי, הם מקווה שיאהבו אותו כמו שאהבו אותו לפני, גם אחרי, והוא היה בהלם. אני חושב שבסופו של דבר, ככה אני עוד פעם אומר מהמקום שלי, כל אחד מאיתנו משתחרר בו הרגע הזה, שברגע שהוא יוצא, אתה יודע, החוצה עם האמת שלו, מה היה... הרגע הזה שהרגשת שבאמת הנה האמת שלך ניצחה, זאת אומרת, זה שיר, איפה הרגשת את זה בפעם הראשונה? על הבמה. על הבמה. על הבמה, כי אני זוכר שבכל הסיבובי הופעות הראשונים שהיו לי, אני בתור זמר, שכבר ידעתי שבתוך השירים שלי יש כל מיני רמזים, כמו בוועת, אני אומר, הייתי אחר אם הייתי יודע, או במשהו ממני יש שורה בסוף שלא תתני אותו לגבר שאוהב אותך כי הוא שלי, והוא בסוד. תמיד היה שם משחקים כאלה, כי אני בתור אומן לא יכולתי... להתעלם מזה. אז אני זוכר שבסיבובי הופעות שאחר כך, הייתי מסתכל לאנשים בעיניים והייתי רואה פתאום, כאילו אין ערפל, לא יודע איך להסביר את זה, כאילו אין ערפל בינינו. האמת, הדברים על השולחן. ופתאום אתה שר את השירים והם, וואו, הבנתי, אוקיי, אני מבין למה הוא מתכוון בסיפור הזה, וואו, אני מבין למה הוא מתכוון כל ה... שזה היה לי מאוד מאוד חשוב, וזה כאילו כמו... ערב לצאת לחופשי. וואו. ממש ככה. איזה כיף זה. אתה גם חובר לרשתות, נכון? פייסבוק, טיק טוק, כן, מה? כן. איזה, כמה לא, יש? לא, טיק טוק אני לא. טיק טוק לא? טיק טוק אני לא. לא רוצה לצאת בהצהרות גדולות מדי, אבל אני לא נראה לי שגם אני אעבור לשם בקרוב. אבל אינסטגרם אתה רוצה. אינסטגרם, כן. אז אוקיי. בואו נפתח אינסטגרם עם הרייל סקארט. היום לא העליתי, האמת שהיום לא העליתי כלום. לא, אתה לא צריך... נאדה. פול על תמונה. תמונה שלי? תמונה של מה שבא לך. שאני אוהב? כן, מה שבא לך תראה לנו. נו, אבל זה הכי... זה... מה? אז תן, אתה יודע מה, אני פול על תמונה ואני אשאל אותך, תגיד לי מה זה.
ככה תסתכל. אני עושה את זה ככה, בשיטה הזאת, זה הכי טוב בעולם. אוקיי. התמונה הזאת. מצאת לך איזה תמונה. ספר. תשמע, היום הייתי עם ארי, הלכתי איתו לעשות חיסון. לקחתי אותו לטיפת חלב. ואמרתי לו, בדרך חזרה הלכנו ביד ביד כזה, והתחילו לרדת טיפות, והיה לי פתאום פלשבקים של הילדות שלי, ואמרתי לו, ארי, אני כל כך אוהב אותך. והוא הסתכל עליו, והוא נתן לי נשיקה. וואו. ואני זוכר, התקשרתי לאמא שלי, הייתי צריך לחלוק את זה, כמה אני נהנה עם הילד הזה וכמה אני אוהב אותו. זה החיים שלי, מה זה? אוקיי, בוא נראה עוד תמונה, אני יכול להבין אותך, עניין הילדים, זה עניין שמשנה, תכף אנחנו נדבר על זה קצת יותר לעומק. בכל זאת, אני תופס פה תמונה שלו. הוא כזה ילד בן, הילד הזה, הוא כזה בן. מעניין אותו רק לתקן דברים, שולחים לי תמונות מהגן, כל הילדים ככה עם דברים על הראש, הם עכשיו לומדים, וזה בובה בנאי קצת. זה בובה בנאי, כן, זה הדבר שהוא הכי אוהב. כן. סמי הכבאי ובובה בנאי. סמי הכבאי ובובה בנאי. ספר לי על התמונה הזאת. זה התמונה של הסינגל, תסתכל טוב טוב. וואי. זה בדיוק החליפה שאני לובש בסינגל, יפה. וואי. בוא נסתחתן. אני העליתי את זה? כן? לא. נו, מסתבר שכן. לא מה, וואו, אני הרבה יותר חופשי ממה שחשבתי, אם אלה תמונה כזאת. מה התמונה הזאת באמת? זה בר מצווה של אח שלי, דניאל, שמשם נלקחה תמונת הסינגל של ה... זכרתי שהעניבה הזאת הייתה עם פרחונית כזאת, כן? אין עוד סיכוי. וזו תמונה שהיא כאילו הכי מכוערת שיש, אבל הכי יפה בעיניי, זה אני ואחותי. ממש. בכל זאת, אני גם רוצה לתת לך צידה לדרך. שגם אותה לקחנו מתוך האינסטגרם שלך, קלף קנבס, שים לב לביצוע שלי. יואו! יואו! אז אני חושב... איזה יפה! שזה מדבר בפני עצמו. שמע ישראל, וואו! טוב, תקשיב, אני ממש... וואו. תמצא מקום בבית, כן? מה זה ימצא מקום בבית? אני אמצא את זה ואחרי זה את הבית. וואו, בונה, תודה רבה. בבקשה. הפתעת אותי. בשביל זה אנחנו פה גם בשביל להיות הפתעות. אני רוצה לדבר איתך קצת באמת על עידן. חבר הכנסת, עידן רול. חבר הכנסת עידן רול. כן. קודם כל, להיות נשוי לחבר כנסת, זה אומר ש... מגבלות, מפה הודעה חדשה. עכשיו היינו למשל בסגר, הבן אדם לא יצא מפתח הבית. רק לכנסת וחזרה. אני אומר לו, בוא, אתה יודע, השכנים פה יושבים ברחוב, אנחנו קפסולה, מה אתה? בואו נשא בקפסולה. זה איזה מטר. לא, סגרת תריסים וזה שלא כזה, אלוהים. אבל זה, אתה יודע, זה המחיר להיות נשוי לפוליטיקאי עכשיו. זה מחבר אותך לפוליטיקה, או שאתה טיפוס כזה שמעדיף לשים פוליטיקה בחוץ ולא... אני התעסקתי בפוליטיקה ועניין אותי פוליטיקה, לא יודע אם לפני עידן, אבל יותר מעידן, כשהכרנו. הוא תמיד היה צוחק עליי שאני רואה חדשות, אמר לי, תגידי, מה אתה סבא שלי, מה אתה עכשיו רואה חדשות? זה עניין אותי, אמרתי לו שבעיניי זה הריאליטי הכי טוב שיש. צודק. ועוד הריאליטי, היום בכלל, ועוד הריאליטי שבסופו של דבר גם משפיע עליך, על החיים שלך פה. מאוד מעניין אותי מה שקורה במדינה, ומאוד אכפת לי מהפוליטיקה, וכפי שאתה יודע, אני גם שיש לי מה להגיד, שזה בוער בי, אני אומר, אני לא מפחד. אבל כן, זה פתאום... עידן בסופו של דבר מתעסק עם כל... הצרות והדברים הטובים שקורים לנו במדינה, וזה כאילו בית או הביתה. כי זה גם מעניין, אתה יודע, אנחנו יושבים בערב ומדברים. אתה מייעץ לו? כן, לגמרי. מה למשל העצה האחרונה שנתת לו? היה לו נאום לפני כמה ימים על מיטו, על מהפכת המיטו, מה זה עשה ומה עוד צריך לעשות. אני, כמו שעידן מכיר אותי בתור זמר ונותן לי לפעמים עצות על מה לכתוב או איך לכתוב וכאלה, והוא גם חושב שהוא מלמד אותי לשיר, כן? זו המצאה החדשה שלו. אז אני כל כך מכיר את עידן שלפעמים, אתה יודע, אתה עסוק בכל כך הרבה דברים, והיה לו איזה רגע שאומר, אני לא יודע איך לגשת לזה. מחר יש לי נאום בבוקר במיליה ואני לא יודע איך לגשת. אז פתאום מהשיחה שלנו אמרתי לו, אני חושב שאתה, מה שמעניין אותך זה א', ב', ג', מה שאני מכיר אותך, ופתאום זה סידר לו משהו. עניין הפונדקאות. ההליך שעברתם הוא הליך שבעצם אני חושב שעידן הוא מאלה שיקחו אותו לתוך הכנסת וינסו לקדם אותו הרבה יותר, כי אתם עברתם הליך לא פשוט, כמו הרבה זוגות גאים שצריכים לעבור את ההליך הזה ולא להביא את הילדים בארץ אלא בארצות הברית או בכל מיני מדינות.
ואני זוכר שגם ראיתי כמה תמונות באינסטגרם כשנסעתם להביא את הילד. שם הוא החליט, אגב, שהוא נכנס לפוליטיקה. באמת? מה, בגלל זה? כן. כי כשהיינו שם והבנו באמת מה זה אומר להיות הומו במדינת ישראל, והלכה למעשה, מה שנקרא, לא רק בסיפורים. היה לנו רגעים מאוד קשים שאין לי כוח להיכנס אליהם אפילו, ושם הוא הבין כאילו שהוא הולך לשנות את זה, זה לא הולך להישאר ככה. אני בעד העניין הזה באופן דחוף. אני רוצה רגע שתיזכר איתי, איך היה הרגע הזה שלקחתם את ארי הביתה? כאילו, מה הרגע הראשון? אני אספר לך סיפור שלא סיפרתי עדיין. הוא נולד בטולסה. בטולסה זה כמו אילת, חם שם חום אימים. ואני זוכר, הוא נולד והיינו עם הדינוזאורים האלה מהתמונה. עשיתם תמונה עם הדינוזאורים. ויצאתי החוצה ולא פתחנו שום דבר לפני שהוא נולד. לא את הקרטון של העגלה, לא את הקרטון של הכיסא וזה, לא פותחים כלום. אני מגיע לחנייה של הרכב שלנו בבית חולים, וזו חנייה של קומות כאלה בחוץ. לפני שעה נולד לי ילד, אני בא, אני פותח את הרגז של הזה, מפעיל אותי איך מרכיבים את הדבר הזה? אני צריך לקחת אותו הביתה עוד איזה יום. איך מרכיבים את הדבר הזה? כאילו מה, פתאום קלטתי שכאילו כמה שלא התכוננו לזה... לא הייתם מוכנים. אני זוכר שעידן סידר שם את כל עניין התפסים במחלקה כשיצאנו הביתה, ואני רק רציתי לצאת משם, רציתי לצאת כאילו ולקחת אותו. אז אמרתי לו, אז אני מחכה לך באוטו. הגעתי, שמתי אותו באוטו וחיכיתי, אמרתי, מה עושים עכשיו? מצאתי את עצמי עומד מחוץ לאוטו, הילד בתוך האוטו כאן, ואני עומד ומסתכל שאף אחד לא בא. מה עשו לי פה בטון, זה מי ככה? כי אמרו לי שחוטפים אנשים. עמדתי ככה על זה, השארתי לו חלון, ואז אמרתי, רגע, זה מספיק, רגע, הוא עם מזגן, אז אני עכשיו אשים מזגן או עברור, זה תינוק, מה, אני לא יכול לעשות? כל כך הרבה דברים, פתאום אני הדבר האחרון שחשוב בעולם הזה, והכל אליו. עד היום, ככה יהיה כל החיים. אתה יודע, עכשיו שאתה מזכיר לי את התמונה דינוזאורים, אני זוכר את התמונה הזאת המפורסמת שהעליתם, ואני לא מאמין שעברו כבר כמעט שנתיים. שנתיים וחודשיים. אני מניח, כאילו, אני אדייק את העניין הזה, שאלו השנתיים הכי מאושרות בחיים שלך, אם אני מדייק אותם. וואו, כן. כן, כן. כן, כן, לגמרי. גם מוזיקלית, זה מדהים. זה באמת, אני לא חשבתי, כאילו, אתה יודע, הפכתי להיות אבא בגיל 37, זה לא שהייתי... אני לא בן 25, כאילו שפתאום זה יכול לשנות לי משהו. אני כבר בוגר, אני יודע מה זה, איזה מינומן אני וזה. זה מנקה ממך כל כך הרבה שיט, כל כך הרבה שטויות. כל כך הרבה התעסקות בדברים, כאילו, לפעמים אתה עוצר ואומר, רגע, יש רגעים כזה שבא לי שהדברים של ארי יעשו על ידי מישהו, ושאני אוכל רגע להתעסק בעצמי, במיוחד לפני הופעות וכאלה. ואז אתה אומר, וואו, זה לא חסר לי. זה לא חסר לי, הוא הרבה יותר חשוב. אני להפך, זה כמו שדברים קורים מהר, הם קורים הכי טוב, אין לך הרבה זמן לחשוב, אז אני עסוק בו. אז כשאני צריך לקחת החלטות שקשורות אליי, הן מאוד מאוד אינטואיטיביות. אני חושב שבסופו של דבר, אתה יודע, המון מדברים על התקופה הזאת של הקורונה, שהיא בסוף נתנה איזושהי מתנה, כי גם לאנשים כמוך שעובדים כל הזמן בלחץ גבוה, בהופעות, והקלטות, ואולפנים, פתאום יש לך רגע בדיוק את הזמן הזה ליהנות, להכיר אותו, להיות איתו. במיוחד בגיל הזה, שהוא הגיל הזה שהם מתחילים לקבל גם איזה מודל אישיותי כזה או אחר. שבועיים לפני שהתחילה הקורונה, אני זוכר שישבתי עם עידן במרפסת ואמרתי לו שאני קצת מודאג, אני מופיע ערב וערב כמעט, ואני עובד במהלך היום באולפנים ובצילומים ופה ושם. אמרתי לו, זה לא שאני לא רואה את ארי, אני משקיע בלראות אותו וזה, ואני רוצה לראות אותו יותר. אני כאילו לא אהבתי ילד כדי... קיבלת הפסקה ארוכה לראות אותו. מה זה הפסקה? קיבלתי כאילו באמת, את התקופה הכי איומה והכי טובה שהייתה לנו בחיים, כי יש לי כל כך הרבה זמן איתו, אז אני עובר איתו כל כך הרבה דברים, כאילו, אתה יודע, זה עליות וירידות. הוא עכשיו ב-Terrible 2, גיל 2 היום. אני מבין, מה... יש לך עוד הרבה. כל גיל יש לו את היום שלו. כן, עכשיו אומרים לי, זה לא נעצר, זה כאילו, זה מקבל פנים אחרות. זה מתפתח, זה כל פעם מקבל בדיוק זווית אחרת. הטרבול שאתה מתכוון אליו, אתה יודע, אני חושב שכל גיל יש לו איזה גם קסם, וגם תוסיף את הצרות החדשות, אתה יודע, גיל 5, אל תדאג עוד. נכון הוא לך ימים טובים, תהיה בטוח. לספר לך את זה, אבא לבת 18 ולבן 17. אני מחפש איזושהי נקודה אחת שאני מאוד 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 הייתי... רוצה לשמוע אצלך במוזיקה, דיברת על זה שאתה חוזר לשורשים. אני חייב להגיד לך שלפני שנה שישבת אצלי בשישי ביחד עם נסרין,
וזרמת לכל מיני כיוונים שאתה יודע, אני הסתכלתי עליך באותו רגע, אמרתי, וואו, מה, הראל שר את זה? ואתה יודע, יש איזה עוצמות מזמרים כמוך דווקא, ולמה אני מתכוון? שאם מחר בבוקר אתה תשאיר עם חיים משה, או יואב יצחר, או מישהו מאלה, אני חושב שזה יעשה, עזוב לי, אני חושב שזה יעשה גם לקהל שלך, אני מסתכל על אובר ישראל, אני לא אומר עכשיו, הים תיכוני הזה, זה כאילו יעשה משהו. ברור. ואני מחפש אותך עוד בפינה הזאת שתגיע לשם קצת. את יודע שאני ערכתי את שניהם בהופעות. ערכתי את יואב בפסטיבל הפסנתר שעשיתי. אני זוכר שעשינו את זה וזה הרגיש לי... אמרתי, אני צריך להביא איזה משהו, לא יודע, אני צריך להביא איזה משהו מהבית. אני מביא את יואב יצחק, זה הזמר שאני מאוד אוהב, ההורים שלי מטורפים עליו, הוא חוליו אגלסיאס של המזרחית, הם קוראים לו. וחיים משה גם הופענו ביחד, וכל פעם שאני שומע את כל נדריי ברדיו, אני פותח את המצלמה, וזה לא קורה לי מדי יום, זה קורה לי מדי כמה חודשים. סטורי. ואני עושה סטורי. אני קודם כל רוצה להגיד לך שבעיניי, אתה פשוט אחד היוצרים והמבצעים הטובים שיש לנו, אני חושב ש... זה זכות מאוד מאוד גדולה לעשות מוזיקה ולהביא מוזיקה, ואני חושב שהזכות הכי גדולה שלך, שיש לך גם כל כך הרבה אמת במוזיקה. כי אני מכיר גם המון אנשים שעושים מוזיקה, אבל אין להם אמת. ואני חושב שהאמת תמיד מנצחת. נכון. אז הצלחת בזה. איזה כיף, תודה. ודרך אגב, עוד שאלה אחת שרציתי לשאול, ולהגיד לך שאתה יודע שבסופו של יום, אם מסתכלים על הרבה סגנים בכוכב הבא, נכון? יצא שהסגנים עשו חייל, אתה יודע, תמיד אומרים, אתה זוכר מי היה הסגן של בר כוכבא? לא זוכרים, אבל נכון, שירי, אתה... מרינה. מרינה. עידן עמדי. ליבי רן, זה רק מי שאני עכשיו יכול, עדן בן זקן. אתה מבין? בסופו של דבר, כשהיית שופט... מרגי. כשהיית שופט, זה כבר היה כוכב הבא כשאתה היית? כוכב הבא, כן. כוכב הבא. כנראה שצריך לבחור את הסגן לפני שבחרים את המקום הראשון, נקודה. היום אני בדיעבד אומר איזה מזל. 24 שאלות מהירות. וואה. פוסטר של מי היה לך על הקיר בחדר בילדות. אם היה. לא היה לי, לא היה לי. אבל אם היה צריך להיות לי, של פרדי מרקורי. אוקיי. שיר ראשון ששרת מול קהל? אמא אביני. זה פסטיבל שירי ילדים. לא, לא, זה שיר שכתבו לי. אוקיי. פסטיבל כזה של שירי, של ילדים, שכתבו לנו שירים, ונשארתי את אמא אביני בגיל 6. מה, בקורי פסטיבל? איזה פסטיבל זה היה? יש מפיק שקוראים לו צבי להט, והוא עשה פסטיבלי ילדים שקוראו להם כוכב נולד, כוכבים לערב, והוא עשה תחרות שירה של ילדים בכל הארץ ובכל אזור. ואז היה כאילו את הגמר הגדול, שהיה כאילו של כל המדינה, ובאזור שלי זכיתי מקום ראשון, ובגמר הגדול זכיתי מקום... שני. ברור. מאכל אהוב של אימא? מרק תימני שהיא עושה. חטאים שיש לך במטבח? והיא עיראקית, כן? כן, לא, בסדר, חיים תימני, חייבת ללמוד. חטאים שיש לך באוכל, במטבח? דברים שאתה אוהב ככה. מה לא, במבה... בעיקר במבה. כן. במבה עם שוקולד או במבה רגילה? במבה נוגד, במבה רגילה, קרמבויים. כן. קרמבויים זה באמת חטאים גדולים. סרט שראית אולי אלף פעם? הסרט בנות. זוכרת הסרט בנות? עם חנה אזולאי הספארי על הצבא. שמה בצבא, אוקיי. שמה בצבא ותעלת בלאומלך. תעלת בלאומלך, בומבה צור. וואו. כן, אה? סדרה לבינג' לתוך הלילה? אני ממש מחפש. אני ממש מחפש, אני לא יודע מה לראות, אני כאילו, אין לי מה לעשות, יש לי זמן, נגיד, שאני רוצה להתנתק ממשהו, אין לי מה לראות. תמליץ לי, לא יודע. מה, יש כל כך הרבה, נטפליקס... אני כל היום בנטפליקס, עידן אתמול אמר לי בלילה, אני מבין שעברנו לראות פרומואים. כי יש את הפרומואים, אנחנו רואים רק פרומואים. זהו, אתה יודע שאני הגעתי גם למצב הזה, שאני כל היום מחפש, ובסוף כבר אני נרדם. בדיוק, אתה רואה רק פרומואים ונרדם. אני אומר, בא לי לראות את זה, לא, זה ארוך מדי, זה קצר, בסוף אני עוזב הכל ונרדם. בדיוק מה שקורה לי. שיר שאתה מתבייש שהוא לא שלך. וואי. וואו. עדיין ריק של אירן זנינו, אני מאוד, מאוד אוהב את השיר הזה. שיר מצוין. שיר שיהיה גורם לך לבכות? כל נדריי. של חיים? של חיים, ונשבע. וואו. המפורסם או המפורסמת שנעדכה נשימתך כשראית אותם בפעם הראשונה. היה, לא היה. לא, לא קרה לי. אתה יודע שגיליתי כשהתפרסמתי ושאלו אותי על כל מיני אנשים שהרצתי וזה, גיליתי שאני אולי אחד הזמרים היחידים שלא הריצו איזה זמר באיזושהי צורה, לא יודע למה. טוב, אולי אם היית רואה את פרדי מרקורי, הייתה נהפקת. פרדי מרקורי.
פריט לבוש, אתה יודע, עכשיו רגע, אני פתאום חוזר רגע לסרטים, כאילו, אם אמרתי אלף פעמים, אז את רפסודיה בוהמית לא ראית כל כך הרבה פעמים? פעם אחת, בכיתי כל הסרט. מה שיצא עכשיו, אתה מתכוון. כן? לא סרט המאה, אבל בכיתי כל הסרט. סרט אדיר. כן. לא המאה, אבל כן, אדיר. כן, כן, כן. פריט לבוש שחייב להיות לך תמיד במזוודה או בארון? טרנינג. טרנינג. משהו שחייב להיות תמיד בחדר הלבשה לפני שאתה עולה להופיע. וואו, אני נפטרתי מזה, תקשיב, לי היה פעם אמונות תפלות מפה לדעה חדשה. לא, רגע, לפני אמונות, משהו, פריט שחייב, תכף נדגע. הם היו שם, כל הפריטים היו באמונות תפלות. היה לי דברים בכיסים ופה ושם, נפטרתי מהכל, אין לי שום דבר שאני צריך. מה, היית בא עם חמסות, דברים כאלה? אבנים, הייתי אוסף אבנים, לא הייתי עד הסוף. אוקיי, אז אמונות תפלות לפני שעולים לבמה, או אבנים וכאלה. היום זה רק רגל ימין, ואין לי אמונה תפלה, אבל אני ממש לוקח כמה נשימות, ואני אומר, אנחנו הולכים ליהנות. אנחנו הולכים ליהנות. אתה מקפיד על רגל ימין, הולך להיות מאוד כיף. מקפיד על רגל ימין. כן. חייב שיהיה איזה משהו, אתה יודע. לא, בסדר, זה בטוח. ממי מחכות לך הכי הרבה הודעות שלא נקראו בוואטסאפ עכשיו, אחרי שנסיים את הרעיון? מהשכנים. תקשיב, עברנו לבית חדש, וכמה אני מחוץ לבית? עוד מעט 20 שנה אני מחוץ לבית. בחיים לא הייתי בקשר עם שכנים. בא רפאל, הייתה שכנה שלי אז במגדל, אז היינו חברים וזה, אבל לא היה לי קשר עם שכנים. ועברתי לגור בשכונה כזאת, כמו שכונת חיים, אנחנו חברים כולם, והקבוצה של השכונה זה הקבוצה הכי פעילה שלי. אם היית אומר לי זה לפני חצי שנה, הייתי אומר לך, נו, תתקדם. אבל אתה משתף פעולה או פשוט רק קורא? מה זה משתף? אני גם כותב, ברור. על מה? על מה? אנחנו כולה שמונה דיירים, אז כאילו זה לא הרבה אנשים, ואני אוהב אותם אחד-אחד, אני מרגיש כאילו קיבלתי מתנה. איזה כיף. איזה טיפוס הכי מעצבן אותך? אנשים שמנסים להיות משהו שהם לא. אני גם מבין מאיפה זה נוגע לי, כאילו איפה זה פוגע בי בנקודה רגישה. אתה גם, אבל היית תקופה מסוימת ניסית להיות מה שאתה לא. וזה מאוד תסכל אותי. מאוד מאוד תסכל אותי, והיה הרבה פיצוי גם מהצד השני. הייתי, מצד שני, מה שהייתי כן, הייתי מאוד מאוד, וזה היה מאוד בווליום חזק. אבל יש אנשים שאתה רואה שיש להם, זה לא מעצבן אותי, אני כאילו כואב לי. הם מנסים להיות לא רק ברמה, זה לא קשור להומו או לא, זה קשור להיות בן אדם, כן, להיות בן אדם שאתה לא, כי אתה חושב שאם תהיה ככה, אתה תהיה יותר מאושר, תקבלו אותך יותר, תצליח יותר, וזה כואב לי נורא. אתה צודק. כישרון מיוחד שיש לך שלא קשור למוזיקה? ניקיון, אני מנקה מדהים. מה? זאת אומרת, אם צריך עוזרת, אפשר לחפש אותו. אני הייתי עוזר לסבא וסבתא שלי, הייתי מנקה להם את הבית, כי סבא שלי שבר את הרגל, וסבתא שלי זה, אז הייתי מנקה להם את הבית כל שבוע, וסבתא שלי, אסתר, היא... זה לא, זה אפילו לא ניקיון, זה מה שנקרא שחזור הגדרות יצרן. הבית היה כאילו חדש. איזה כיף זה. חיקוי של מישהו שאתה יודע לעשות? אבל לא לבקש ממני לעשות את זה. מה, למה לא? אמיר בניון וגלי עטרי. שמעתי אותך קודם מדובב וזמרת. אתה רוצה רגע לעשות חיקוי של... נסרין, ברור. יש לי הרבה שעות עם נסרין. והראל, אני חייבת להגיד לך שהשיר הזה, זה וואו. זה לא שיר רגיל. אני באה לאבי היום ואני רוצה שאנחנו נכתוב שיר פגז, אני רוצה לרקוד, אני רוצה שהמצלמה תבוא אליי, ששנינו נראה, וואו, הראל. אוקיי. תורף עליה, נסרין, איפה את? יעד מועדף שלך בעולם לנופש. היעד? המושלם, מקסיקו. מקסיקו. מקום הכי טוב בארץ להופיע? אני מאוד מאוד אוהב את אמפי שוני ואת החל התרבות. אמפי שוני מדהים. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. אני כאילו... אמרתי, נעשה שם כמה שנים, אתה יודע, נגדל לקיסר, ודאי, אני כאילו... זה לא ממש... מעדיף לעשות שם ארבע? זה לא ממש רחוק מקיסר בממדים, נכון? זה 1,500 או 1,600, וקיסר זה 3,000 משהו. ובאותו רגע. אז אני עושה ארבע או שלושה שוני כזה אחד אחרי השני, כי אני, זה מרגיש כאילו זה הסלון שלי שם, אני מופיע שם כבר 10 שנים כל הזמן. יפה. עם מי היית רוצה לשיר דואט? בארץ, בעולם, חי, מת? תשמע, אחת הזמרות שאני הכי אוהב וגדלתי עליה זו שרית. ואני מחכה שאנחנו נעשה יום אחד משהו. גם חידשתי שיר שלה בפרויקט או את... שיר שאף אחד לא מכיר. אני זה? מאוד אוהב אותה. אני עוד זוכר... אף אחד לא מכיר, אתה קצת מתבלבל. מי? מה? שנשבעת עלה... אני זוכר שזה יצא, אמרו, מה, מאיפה השיר הזה? אחד השירים הגדולים. אנחנו מכירים. זה שיר מדהים. טוב, שרית, בבקשה, מחכים לך פה. אז קחי את זה. בשתי ידיים הייתי אומר. אם לא היית במוסיקה, מה היית עושה?
אדריכל, פסיכולוג, סתם משתגע, לא יודע. מוצא משהו. כן. במה אתה הכי גאה? בבית שהקמתי. ובאומן שהפכתי להיות. יפה. מה עושה אותך הכי מאושר? שאלה מאוד פשוטה. ארי. ארי ועידן. אוקיי. ואתה יודע מה? וההופעות. אני בתקופה הזאת מבין שאני... בדיוק ישבתי עם המנהלים שלי מקודם ואמרתי להם, תקשיב, אני עצוב מבפנים, לא משנה שהכל בסדר וכאילו, אין באמת בעיה והעולם ממשיך ואנחנו נמשיך. אני אומר לכם את האמת, יש רגע כזה שאתה לא יכול לשלוט בזה כבר, זה עצב. נכון. ושאלה אחרונה, מי הולך איתך לאורך כל הדרך? למרות שאני כבר מריח את התשובה. אבא שלי. אבא שלך. שיהיה בריא. אבא שלי ואימא שלי. פעם זה, כשהייתי ילד, זה היה, הייתי יותר קרוב לאבא שלי. היום הקרבה היא ממש מלאה. ההורים שלי הם... הם הלב שלי, מה זה? אגב, הוא בטח סבא יותר טוב ממה שהוא היה אבא. כאילו... שהוא היה אבא מושלם, אז נכון. מה כבר אפשר על זה? לא, אבל... אני אומר, הוא בטח סבא... אתמול השכנים שלנו היו, ודיברנו על סבא וסבתא ונכדים וזה, ואמרתי להם, אתם יודעים שההורים שלי הם אולי ההורים היחידים של מה שאני רואה, שהאהבה שלהם לכל הנכדים שלהם היא פשוט עצומה ושווה. אני לא ראיתי דבר כזה בחיים. באמת. שום, אין שום זיגזוג. אריאל, תודה רבה, היה כיף שבאת להיות איתנו. תודה רבה לך.